בוקר טוב, אדוני ראש הממשלה, בבקשה. מכובדי הנשיא, אני באתי לכאן הבוקר כדי לבקש ממך הערכה על מנת שאוכל להשלים את מלאכת הרכבת הממשלה. אנחנו התקדמנו ואנחנו בדרך להקמת ממשלה, אבל דרוש לי זמן נוסף על מנת שהיא תהיה יציבה ולהגיע להסכמות בדברים השונים שהם חשובים כדי שנעמוד בכל האתגרים שעומדים בפני מדינת ישראל. אדוני ראש הממשלה והמיועד להיות ראש ממשלה, הואיל ולא חל שינוי בנסיבות ההמלצה לפיה הטלתי את התפקיד עליך, ולאחר שאתה התקנת אותי ביכולתך לסיים את מלאכת ההרכבה תוך פרק הזמן הנדרש, אני נותן לך בזאת ארכה של 14 יום לצורך השלמת הרכבת הממשלה. אמת, שיקול דעתו של הנשיא אינו מוגבל במתן אורכה, אלא בכך שהוא אינו יכול לתת ארכה מעבר ל-42 יום, אדוני ראש הממשלה. זאת ההוראה היחידה שנקבעה בחוק. אולם, אם מצטברים שני תנאים, והן שאין שינוי בנסיבות ההמלצה, כמו גם ישנה התקדמות ברורה במסע ומתן לצורך הרכבת הממשלה, הרי שבאופן טבעי, הנשיא ייתן את הארכה. אני מאחל, אדוני ראש הממשלה, הצלחה לך בהרכבת הממשלה. אני יודע שהעם בישראל כולו משווע להקמתה של ממשלה, אשר תוכל לקבל החלטות והכרעות, שכן ממשלת מעבר, ממשלה שאינה כזו אשר מקיבלה את אמון הכנסת, היא ממשלה אשר הציבור רואה בה דבר שהוא מחויב תיקון. אני מאחל לך שבמשך הימים הקרובים אתה תצליח להרכיב ממשלה יציבה למדינת ישראל. תודה רבה. תודה לך, אדוני. תודה רבה. תודה לכם. תודה רבה.